ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מזרחית למישור החוף, מרחק מה מן הים הגדול. היום נביא לכם סיפורים של האנשים הנמצאים מאחורי העיתון. קרה משהו אתמול ואנחנו נתחיל אחרת ממה שחשבנו שנתחיל. נחום ברנע, בבקשה. מחר אנחנו נביא למנוחת עולמים את חברנו מוטי קירשנבאום. מוטי ידע לספר סיפור. הוא היה הטוב במספרי הסיפורים בתקשורת הישראלית. ומי כמוכם, קהל שאוהב לשמוע סיפורים, יכול להעריך את זה. הוא היה סמכות מאוד חשובה בתחום שלנו, סמכות שחרגה מכל מה מעיתון מסוים או מאמצעי תקשורת מסוים או מערוץ מסוים, והיה מוערך, חביב ואהוב על רובנו בתקשורת, זה הרבה מאוד. כל מה שרצינו בפתח הערב הזה הוא לציין את הערכה העמוקה שלנו, את הצער העמוק שלנו על שהוא הלך. אני מאוד מבקש את הקהל לעמוד יחד איתנו לדקה דומיה, לזכרו. חיפשת אושר ושילמת קצת ביוקר, אף פעם לא תגדל. אתה ילד מבולבל, אני אוהב את הזיפים שעל פניך, את החופש בעיניך. עכשיו מצאת אהבה שלא שורפת, אני יודעת ללטף, לא מתכופפת. נראה לי שאתה כבר לא במתח, לא נבהל ולא בורח. נוסעים לשכוח, גאים לברוח. להבטיח לי מה שגם לה הבטחת, והיא גדולה עליי, עלינו. הלוואי והיינו רק שנינו נוסעים לשכוח. שתקת, היית
קרן פלס. קרן פלס. נוח קליגר. איתן הבר. נחום ברנע. סמדר פרי. אורלי אזולאי. שיפר, אתה מסתתר מאחורי סמדר פרי, כמעט הייתי מפספס אותך. מה הדבר הזה שאתה מתחבא מאחוריו? מה קורה? דנה ספקטור. רון בן ישי. הערב כולו הוא לכבודם של העיתונאים והעיתונאיות, העיתונאיות והעיתונאים של ידיעות אחרונות, גם אלה הנמצאים על הבמה וגם אלה הנמצאים ברגע זה בעבודה ועושים את העבודה הכי טובה שאפשר לעשות, גם אלה שהיו בעיתון עד היום וגם אלה ששרתו את המערכת הזאת מכל כיוון אחר. העיתון ידיעות אחרונות נוסד ב-1939 על ידי גרשון קומרוב ונרכש זמן קצר לאחר מכן על ידי יהודה מוזס. העורך הראשי האחראי היה נוח מוזס, בנו של יהודה מוזס היה העורך הראשי, אז באותה תקופה עזריאל קרליבך. ב-15 בפברואר 1948 עזבה את העיתון קבוצה גדולה של עיתונאים בראשות העורך עזריאל קרליבך, ויצרה עיתון חדש בשם ידיעות מעריב, לימים מעריב. אז החל המאבק על תפוצה ויוקרה בין שני העיתונים. כדי להישאר בתודעת הציבור ובשוק, שילם יהודה מוזס לילדים שירוצו ברחובות ויקראו בכל ידיעות אחרונות, ידיעות אחרונות, ידיעות אחרונות. אני הייתי גם בפתח תקווה, עשיתי את זה. מוזס החל למכור קרקעות כדי לחסות את הפסדי העיתון שהלכו וגדלו. מצב זה נמשך שנים, עד היום מצביעים בני המשפחה על מגרש בכניסה לירושלים ואומרים שזה היה אחרון המגרשים שנמכרו. לכל אחד מהמשפחות יש איזה מגרש אחד שהוא הכאב. הרצל רוזנבלום נתמנה לעורך הראשי בשנת 1953 עד 1986, היה העורך בפועל דוב יודקובסקי. וכך זה נמשך, חברים וחברות, אנחנו רואים כאן קבוצה אדירה של אנשים שנכנסת למערכת, שמחלקם שלא נמצאים פה, שלמה נקדימון, אריה אבנרי, עמנואל אלנקווה, יחזקאל אדירם, דבורה נמיר, ישעיהו בן פורת, אראל גינאי, זאב בליצר, אדווין איתן ואלי ויזל, בינה ברזל, צבי טל, יחזקאל המאירי, ניסים טאיטו. בהמשך גויסו אנשים, חלקם שנמצאים גם פה, חלקם לא, כמו מרדכי גילת ויואב קרני ומשה רונן וסבר פלוצקר, שלצערי לא נמצא פה הערב כי נבצר ממנו, ושלמה אברמוביץ'. יש הרבה מאוד שמות סביב המנגנון הענק הזה של ליצור עיתון, החל מהכתבים, העיתונאים, והמשך בכל האנשים העושים את העיתון, מהסדר שפעם עשו ועד הדברים האחרים שעושים היום מאחורי הקלעים. והעיתון הזה היום, העורך הראשי של העיתון הוא רון ירון. אז הנה חברים וחברות, בואו ניקח אתכם אל המקום. נוח, מתי אתה מצטרף לעיתון? קח לך את ה... ב-1957, ויש לי קבלות. יש עיתון מה-2 בספטמבר 1957, ששם בעמוד ראשון יש ידיעה שלי ששלחתי אותה מפריז, ושם כתוב מת שליחנו המיוחד לפריז נוח קליגר. בתקופה הזו העיתון היה יכול לשלוח אותי מקסימום לרמת גן, אבל שם היה כתוב שליחנו פריז. בסדר, שילמתי בעצמי את הנסיעה, זה הייתה לעיתון אחר כך נתן לי כמובן שכר גם, וזה היה משחקי הסטודנטים העולמיים, ושם היו שתי קבוצות כדורגל בין היתר של ישראל, הפועל פתח תקווה, שהפסידה 3-1 לסדון, והפועל תל אביב שהפסידה 3-1 למץ. וכתבתי אז שהפועל תל אביב שיחקה משחק מאוד פרימיטיבי. יכול להיות שזה לא השתנה עד היום, אני לא יכול לשפוט את זה. אבל זה, זאת אומרת, 57. 57. הזקן והוותיק ביותר היום בעיתון. נוח קליגר, קרן פלס, איפה את היית ב-1957? בעולם שכולו טוב. עוד לא היית אפילו אירוע מוחי במוחו של איש בעניין הזה, אה? לא, עוד לא הייתי. כשאת מסתכלת על אנשים כמו נוח, מה את אומרת? מה היה העיתון של אז? אני אומרת שיש לו זיכרון
הרבה יותר טוב מלי. ואיפה זה שם אותי? בעיה קשה. זאת אומרת, אני באמת לא זוכרת אפילו מתי הצטרפתי לעיתון. אמרתי, רק שלא ישאל אותי מתי הצטרפתי לעיתון. מתי הצטרפת לעיתון? אתמול. או שזה 4, או שזה 5 שנים, או שזה 6 שנים, או שזה 3 שנים. משהו כזה. כמה? 5? את זוכרת מתי הצטרפתי? זה אירוע קשה. את לא זוכרת מתי אתה הצטרפת? אני לא זוכרת מתי אני הצטרפתי, אבל נדמה לי שאני זוכרת מתי... שיבר, אתה מוכרח לצאת מהמחבוא בין סמדר לבין אורלי, ככה תצא קצת החוצה, שנראה אותך. הנה, או, עכשיו אני לא רואה את אורלי. הנה. איתן, מתי אתה מצטרף לעיתון? אני הצטרפתי ב-1960 וכמעט עפתי ב-1961. על מה עפת ב-1961? מה עשית? גיוסתי להילחם, להיות כמעט הייתי בן ראש החץ נגד מעריב. הייתה מלחמת דמים, ואני לא צוחק על זה. זו ההגדרה האמיתית. כאשר אורי דן היה כוכב העיתון, ואני נקראתי להציל ולא הצלתי. אורי דן היה אחד ויחיד. ואז כבר סיפרתי את הסיפור הזה יותר מפעם אחת. לא, אבל לא סיפרת פה אצלנו. נכון, עוזי נרקיס הציע לי לחפש את סותמיו של אריק שרון, ושלח אותי לגנדי, ומאותו יום גנדי הפך להיות מקור הכי טוב בעיתון, הכי טוב, ואני הצלתי את חיי בעיתון, והמלחמה נגד מעריב, לא הייתי אומר הסתיימה, אבל ירדה לאוקטבות נמוכות יותר. ספר לי מה עשית כדי שתוכל לקבל אתה איזו ידיעה, ושהאיש השני לא יקבל את הידיעה כפי שהזכרת. תן לי את הסיפור בחייך, לא יעצרו אותך על זה היום. עד שהגעתי, וגם זה היה גורלי בסוף, התחלפו הכתבים הצבאיים בקצב רצחני, הייתי אומר, רם אורן היה, מוישה טריבקס, יוחנן להב ואחרים, והיה בלתי אפשרי לעמוד מול הקשרים הבלתי רגילים של אורי דן. מה עשית לו? אנחנו עשינו את כל העבירות הפליליות והאתיות האפשריות. תן לי אחת. למשל, אנחנו סולחים לו, מחול לך, מחול לך, מחול לך. הנה, נגמר. דבר. כבר עשו את זה לפניך, יוסי. למשל, בלילות ידעתי שמשאירים לאורי פתקים בתיבת הדואר בשכונת פונטיפיורי בביתו. היה לי מקל של ארטיק עם מסטיק בסוף, והייתי שולה את הפתקים בשלוש בלילה. לא ישנו, לא אכלנו, עבדנו כמו משוגעים, ואני חושב שמשך 26 שנים, יותר מלילה אחד, שניים ושלושה, ישנו על השולחנות בעיתון. רגע, והיו איזה סיפור אחד שהיית צריך להגיע לאיזשהו מקום, ושם הייתה הידיעה, ואתם עשיתם משהו אחר. לא, זה סיפור, תארו לכם, הגיעו אז טילי ההוק, ונשיא חברת רייטיון שייצרו את הטילים, הגיע ארצה, אני כמובן לא ידעתי על זה, אורי דן ידע, אבל כיוון שהוא עקב אחריי ואני אחריו, הגעתי לנמל התעופה לוד, אז היה לוד, ונשיא חברת רייטיון היה סופר VIP, הוא לובה על ידי היחידה הממלכתית להבטחת אישים והסתלק מהשדה, סולק על ידם מהשדה במהירות אדירה. אורי דן ניסה להוריד אותי מהכביש במהירות של איזה 160 קילומטר לשעה, אני ניסיתי להוריד אותו. לא כל כך הלך לשנינו, הגענו למלון השרון בהרצליה, שם יחסנו את האיש. חצות. לא היה לי ספק שהולכים הביתה. לא. אני רואה שאורי דן נשאר, נשארתי איתו. פתאום הוא נעלם לי מהעיניים. נעלם. ואחרי כמה דקות הייתה שם דלת פרפר כזאת של המטבח. אני שומע בום, מכה אדירה של
דלת, ומלצר יוצא עם ארוחת ערב מגש גדול, ויוצא לכיוון הנשיא רייטיון שישב לבד בחדר האוכל. אני מסתכל פעם, פעמיים, שלוש, היי, המלצר זה אורי דן. מה עושים? היה שם יוסקי שיינר מראשוני היחידה להבטחה 90. אני בצר לי, התחלתי לצעוק באחת בלילה כמעט, יוסקי, יוסקי, זה אורי, זה אורי. בשנייה האחרונה ראו שזה אורי, ומנעו ממנו להגיע לנשיא. התרגיל לא הצליח, הוא אכל את ארוחת הערב, וזה היה חלק מהמלחמה. המלחמה נמשכה כמה שנים, הייתה אכזרית ביותר. ידיעות אחרונות, כשאני באתי לעיתון ושאלו אותי איפה אתה עובד, אמרתי במעריב. היום אני, תודה לאל, אומר בידיעות אחרונות בגאווה גדולה, מעריב אז מחר עשרות אלפים, ידיעות אחרונות אלפים בודדים, ותודה לאל, הגענו למספרים אחרים לחלוטין. איתן הבר. אנחנו, מתי אתה מגיע לעיתון? ינואר 89. ומה אתה, אתה כבר מגיע, כבר עיתונאי, בכיר, ויש לך כבר, ערכת כמה דברים במערכת. מה זה לעבור לעיתון כמו ידיעות במקרה הזה? מסובך. ספר לי מה אתה תסביך, למשל, יש איזה, אתה מגיע לדדליינים למשל? אתה מגיע בול לדדליין, יש לך דדליין, דדליין זה מה שנקרא קו הגמר, חייבים לסיים. מתי אתה מגיע אחרי קו הגמר? אני אגיד לך, אני חושב שהרשימה הראשונה שכתבתי לידיעות אחרונות הופיעה במקביל לרשימה של החבר של איתן, רחבעם זאבי גנדי. כיוון שגנדי היה מטלפן בלילות לאימא שלי ועושה ומתעלל בה, הרגשתי מצוין. אמרתי, סוף סוף אני לא אחראי על הביזנות של אחרים. אז יש עיתון גדול, יש בו גם כאלה וגם כאלה, לא. לא על הראש שלי, ולכן אהבתי מאוד, ועדיין אני מרגיש טוב מאוד עם העובדה שידיעות אחרונות פתוח לכל דעה, גם לדעה שלא מוצאת חן בעיניי. מה הכתבה או המאמר שכתבת שאתה אומר זה בעצם היה שווה... אני רוצה להגיד לך רק משפט אחד על נחום, כי אני הייתי בצד השני וזוכר את זה, שהוא אומר שהתעללו באמא שלו, זה לא צחוק, היו מטלפנים אליה בשתיים בלילה, אומרים לה, הבן שלך נהרג בתאונת דרכים, היו עושים לו דברים נוראים. נדמה לי שבגלל שהוא כתב נגד ההצעה של גנדי לשנות את שיר השלום, נכון? לא, לא, לא חשוב. לא? אנחנו, זה לא ערב לזכר גנדי, אנחנו נעבור עליו, כן. לא, לא, ממש לא. אני הייתי באמצע השאלה, מהי הכתבה או המאמר הכי מרגש אותך שהיה לך עד עצם היום הזה, שאתה אומר, זה היה בשביל, בשביל זה היה כדאי להיות עיתונאי? האמת, לא חשבתי על זה עד עכשיו. נדמה לי שאולי הדבר היותר חשוב שעשיתי היה מבחינה עיתונאית, היה אחרי שנכנסתי למערב לבנון, לרס בידה במלחמת לבנון השנייה, 2006, ויצאתי וניסיתי לשכנע, לא בהצלחה יתרה, את הממשלה של אז לקחת את הפסקת האש. ולצערי, הם איחרו בעניין הזה, אבל... עיתונאי עושה דברים כאלה? כן. איך אתה משכנע אותם? מה אתה עושה? הבאתי משם די כדי לדעת, אנחנו עסקנו בשבועות האחרונים קצת בתת אלוף במילואים בשם גל הירש. מכיוון שאני הייתי באוגדה שלו, יכולתי ללמוד את הדברים האלה אולי מכלי ראשון. הצבא ישב שם לעניות הבנתי, בלי משימות. ואחרי כמה ימים עם חטיבת אלכסנדרוני, הם מאוד מתסכלים. אני יכול לספר איך נכנסתי לשם, אולי זה יהיה יותר משעשע. למה להיות
לקחת את הצד הרציני. אני התחננתי מהיום הראשון של המלחמה להיכנס פנימה, וקיבלתי תשובות שליליות, כמו שקיבלו אחרים. בשלב מסוים הייתי בתל אביב, לבוש בערך ככה, ובחורה בשם שרון מדובר צהל אמרה, נפתחה אפשרות להיכנס עם הנחל בחלק דווקא המזרחי פנימה. לקחתי את האוטו כמו שאני והתחלתי לנסוע, בעודי נוסע היא כבר הודיעה לי ששם זה נסגר, אבל אני אוכל להיכנס עם אלכסנדרוני מזרעית. זרעית זה מושב בקצה הגליל בצד המערבי שלו. הגעתי לשם כמו שאני, וכמו שאני הכניסו אותי לתוך מה שנקרא אכזרית, שזה כלי הסעה די לא נעים שהיה ועדיין נמצא בשימוש צהל, כפי שאני. ואני הבנתי שלא הלבנונים יהרגו אותי ולא חיזבאללה, חיילי צהל יהרגו אותי. הרי אני נראיתי בדיוק כמו אזרח, ולא היו יותר אזרחים. נראית כמו חיזבאללה? בדרום לבנון. מה? נראית כמו חיזבאללה? כן. אני לוקח את זה כמחמאה. כל מה שאיתן אומר לי אני לוקח כמחמאה. כשיצאנו מאותו כלי והתכוונו ללכת אל המקום שבו התמקמנו, שזה כפר בשם רז בידה, אני ניגשתי לאחד החיילים, אמרתי לו, שמע, אני אצמד אליך, אל תחשוד בי, אני לא בא להטריד אותך, לא מינית, לא פוליטית, שום דבר, אני אצמד אליך לחלוטין. הוא אומר, למה? אמרתי לו, מכיוון שלא ירצו להרוג אותך, גם לא יהרגו אותי. וטיפסנו על הסעים וירדנו במורדות, כשאני ממש חצי מטר ממנו. כשהגענו, לאן שהגענו, פגשנו שם שני מפקדי מחלקות, אלכסנדרוני חטיבת מילואים, שאמרו פעמיים הייתי על הכוונת והתכוונו להרוג אותי, ופשוט הערבוב בין חיילי צהל לבין האזרח הזה מחיזבאללה הרתיע אותם. אז מבחינה זו התחלתי טוב. אחר כך באתי וביקשתי מדים. אמרו לי, ייתנו לך מדים רק בתנאי, הפלוגה שהייתה שם אמרה, ניתן לך מדים רק בתנאי אחד, שאם אתה יוצא, תמסור דרישות שלום לכל הקרובים של חיילי הפלוגה. אמרתי, בסדר, קיבלתי מדים. כשיצאתי, כל הדרך מזרעית עד ירושלים, אני בידי האחת החזקתי בטלפון וביד השנייה בהגה, וניסיתי להעביר דרישות שלום, ואז גיליתי כמה דברים מאוד מעניינים על עם ישראל. קודם כל, חלק ניכר מחיילי הפלוגה היו רוסים, וכשאתה מטלפן לקרובים שחייל רוסי, אתה בבעיה, כי הקרובים אמרו, לא ידעו מה זה, אולי זו הודעה חס ושלום על זה שחייל נפל. ידעו מעט מאוד עברית, הייתה תקופה 6 שנים אחורה. מצאתי חברה של אחד החיילים הרוסיים, שהייתה אמנם עולה מרוסיה, אבל כבר דיברה עברית. אמרתי, בוא נתחלק, את לוקחת את כל הרוסים. אז היא לקחה ממני את הרוסים, והיא ידעה ברוסית להסביר מה דרישת השלום. עם הישראלים הייתה בעיה אחרת, לא פחות קשה. הם באו אליי בטענות, למה אותך שחררו ולא אותו? מה העניין? ואני אומר לה, אני עיתונאי, אני לא הייתי שם כחייל. לא מאמינים לך. התקופה היא, כפי שוודאי רבים מכם זוכרים, הייתה תקופה של חשדנות מאוד קשה נגד כל מה שקשור במלחמה הזאת. אז הגעתי בשלום לירושלים כשאני עושה וי על כל השמות, ועד היום אני בקשר עם החבר'ה הנהדרים האלה מאלכסנדרוני, שכמו שהם השתחררו מילואים, הלכו להפגין נגד הממשלה. נחום ברנע. סמדר, את במצרים, את בירדן, את בכל מיני מקומות, את לפעמים גם בעיתון? אותי תשאל לא מתי באתי לעיתון, אלא מי הביא אותי לעיתון. מי הביא אותך לעיתון? שניים. אחד למעלה. יש? ואחד יושב פה באזור, ואני אגיע אליו. אני אסביר, אני הכתבת לענייני העולם הערבי, ולפני שפרץ השלום, קודם עם מצרים, אחר כך עם ירדן, היינו חבורה אחד בכל כלי תקשורת בארץ, חבורה מאוד משונה כזאת, גם
כזאת שנדחקה לשוליים, אף אחד לא הבין מה אנחנו עושים, כל הזמן מחוברים לרדיו, לא היה לנו שום קשר, הכל היה סגור, הכל לא היה קשר, העיתונים קצת שקיבלנו בטובה מחיל מודיעין או שהעבירו לנו מחוץ לארץ, ועשינו איזה מין עבודה כזאת מאוד מתסכלת. וחלק מהעבודה היה להקשיב לנאומים של המנהיגים בעולם הערבי. אני זוכרת ברביעי ביוני 77, זה היה יום מאוד מאוד חם, שבת, כל החברים שלי וכל מי שאני הכרתי הלכו לים, רק אני הייתי תקועה עם הטרנזיסטור לשמוע את הנאום של סאדאת בפתיחת הפרלמנט בקהיר, והנאום היה די משעמם ובעיקר היה ארוך, ואני ישבתי מאוד כועסת, כי מצד אחד הייתי צריכה להקשיב לנאום, מצד שני רציתי ללכת למקום אחר. עבדתי אז בעיתון שכבר לא קיים, קראו לו על המשמר. והנה אני מקשיבה, לא היה לי משהו אחר יותר טוב לעשות, אז תוך כדי כל מיני דברים אחרים בבית, הקשבתי לנאום וכתבתי לעצמי, ופתאום אני שומעת איזה משפטים מאוד משונים. אני מוכן עם יוזמת השלום שלי ללכת ולהגיע למקום הרחוק ביותר בעולם, אני יודעת ממש לצטט את המשפטים האלה בעל פה, כדי לשפור את המחסום הפסיכולוגי בשני הצדדים, גם במצרים וגם בישראל, ואני מוכן להגיע אפילו לירושלים. והוא מסביר מה מטרת הביקור, ושהוא רוצה לנאום בכנסת, ואני שומעת את זה וכמובן רושמת, ואז הוא גמר לסיים, אצלו נאום היה בערך שעתיים, שעתיים וחצי, ועשיתי טעות איומה, בשבת, בשתיים וחצי בצהריים, טלפנתי לעורך העיתון של על המשמר, ותבינו, על המשמר חרט בכותרת שלו את הכמיהה לשלום, הרדיפה לשלום, והיה עיתון שהיה מזוהה עם מחנה השמאל בישראל, ואני מטלפנת לעורך העיתון, ואני אומר לו, תשמע, אתה יודע מה אמר סאדאת? הערתי אותו מהשינה, זה היה דבר נורא, והתחלתי לספר לו מה הוא אמר, ואמרתי לו, בוא נעשה מזה כותרת ראשית. הוא אומר לי, סמדר, את כנראה התבלבלת כבר עם השנים האלה, עם זה שאת מקשיבה לערבים כל הזמן, ואת כבר מתחילה לחשוב כמוהם, ולחשוב בשבילם, ואיזה נטיות ליבך, אני לא קונה את הכותרת הזאת. הייתי מאוד מתוסכלת, צלצלתי אליו כעבור שעתיים עוד פעם. אמרתי לו, תשמע, בוא נצטט את סאדאת. זה לא שאני מביעה את הדעה שלי. אני אגיד, סאדאת, בנאום בפרלמנט בקהיר, אומר, אני מוכן לבוא לירושלים. הוא אומר לי, סמדר, תשמעי, אני לא עושה צחוק מהעיתון, ולא כדאי לך גם לפגוע, יש לך שם מוניטין טוב, אני לא כדאי לך לפגוע, את קצת כנראה עוזר, אולי לא הבנת הערבית שלו, בשום אופן. שלושה טלפונים כאלה, ואז מרוב תסכול טלפנתי לאורי אבנרי, הוא היה אז עורך העולם הזה, כדי לחלוק איתו את התסכול שלי, וסיפרתי לו את אותו סיפור מלסמדר, באמת, את השתגעת, מה סאדאת רוצה שלום, הוא יבוא לישראל, הוא יבוא לירושלים, את נפלת לראש. ובקיצור, הטלפון השלישי לעורך העיתון היה שאמרתי לו, תשמע, אתה לא רוצה לפרסם, הוא לא הסכים לפרסם את זה בכלל. אתה לא רוצה לפרסם, אבל אני רוצה שתבטיח לי דבר אחד. עכשיו, אני לא ידעתי כלום מה שקורה מאחורי הקלעים. אם יש נסיעה למצרים, אני על המטוס מטעם העיתון. הוא אומר לי, 100%, 100%, את על המטוס. אמרתי לו, מבטיח? הוא אומר, בוודאי שאני מבטיח. טוב, רצה אלוהים, והייתה הנסיעה ההיסטורית הראשונה, ואז פגשתי את כל הקולגות המצרים שלי, וישבנו בשיחה ראשונה, חבורה של עיתונאים ישראלים, כתבים לענייני העולם הערבי, אתם זוכרים את עד היום, אהוד יערי ועודד גרנות, ואני, אנחנו מהוותיקים של החבורה, ודיברנו על המחדל הגדול של התקשורת, שגם העיתונות הישראלית וגם העיתונות המצרית, אף מילה מהנאום ההוא של סאדאת, שבו בעצם הוא רצה לבשר לעולם, שהוא יוצא לירושלים, כי הכל כבר היה מוכן ומבושל. ואצל המצרים היה יותר גרוע, כי סיפר לי עורך של עיתון שהם היו בטוחים שזה היה פליטת פה, והם רוצים לדאוג לנשיא ולשמור עליו, ואז הם לא פרסמו אף מילה, וסאדאת טלפן אליהם ואמר להם, תשמעו, זה ביזיון, זה מחדל, זה פשלה נוראה,
גם אצלנו, גם בצד הישראלי, אבל אנחנו נתגבר על זה. עכשיו, נסענו, באמת, היו קרבות איומים בין העיתונאים, כי היו מספר, היה מספר מגבל של מקומות במטוס הראשון שלקח את המשלחת הישראלית הראשונה לקהיר. היו קרבות איומים, אבל אני, בזכות הסחיטה הזאת או הלחיצה על עורך העיתון, נסעתי לקהיר, ושם הסתובבנו בחבורות, בקבוצות קטנות, ושבועיים היינו שם, ובשלב מסוים אמר לי אדון איתן אבר, שיושב פה, תכתבי לי משהו, כמה מילים בזה. אמרתי לו, מה תכתבי לי? אני לא עובד בידיעות אחרונות, אני עובד בעל משמר. הוא אומר, לא, לא, זה בסדר, את גם עובדת בידיעות אחרונות. ואחרי כמה זמן הוא סידר את זה, והוא זה שהביא אותי לידיעות אחרונות. אתה זוכר את זה? הערה קטנה, אני הייתי במשלחת השנייה שקראו לה השפרדס, ועידת שפרדס פחות או יותר, על שם המלון, ושם היה כתב של ידיעות אחרונות, חלמיש היה שמו, ו... הסתגר כולו. כן, זה הסיפור. הוא... ראיתי את התסמונת של הכתבים בעיני ערבים, שכל חייהם היו מקבלים את העיתון של שלשום באמצעות המודיעין. היה חצב, היה איזה שירות של המודיעין שסיפק להם את הידיעות, ופתאום הוא יכול לרדת ולקנות בקיוסק ממול את אל הארם של מחר, לא רק של היום, של מחר, כי העיתון יצא בערב. זה הרג אותו. הוא הסתגר לו במלון, גם איתן היה שם, נכון? עם עמוס קינן, ידיעות אחרונות היום יוצג במשלחת גדולה, אני הייתי בא, באתי שם איתם דבר, אבל ראיתי את האיש שהסתגר במלון, והוא לימד את המלצרים הסודנים איך מדברים בערבית מצרית נכונה. אז ישב הכתב הזה, ומאז אני קורא לתסמונת הכתבים שלא מוכנים לקבל חידושים, תסמונת חלמיש. שמעון, שיפר, אני לא יודע, אני, השבת הזאת נהרסה לי בגלל, לא יכולתי לנוח בגלל הכתבה שלך, ואני שואל את עצמי, אתה מדבר שם בכמה עמודים על פולארד, וזאת הכתבה שהייתה היום. היה שבוע שעבר. שבוע שעבר, אז אני מקבל את העיתונים מאוחר כנראה. זה מה שנתנו לי לקרוא. פעם אחת ישב בן אדם עם עיתון הפוך, והוא יושב בעיתון הפוך. אז אומרים לו, אדוני, למה אתה קורא את העיתון הפוך? הוא אומר, אני לא יודע, ככה מכרו לי אותו. זה מה שקרה לי. אשתי אמרה לי, יש לך הופעה הערב, לך לנוח. אז לקחתי איזה עיתון, ישבתי, ופולארד, לא ראיתי את זה, יש לי עוד ערימות של עיתונים ש... תגיד לי, אתה נכנס לאנשים למוח? איך זה קורה? איך אתה יודע שזה בדיוק מה שהוא חשב, וזה בדיוק מה שהוא תכנן, ואתה מדבר מתוך גרונו, אתה כאילו יוצר לו את המונולוג שלו. מאיפה זה בא הדבר הזה? הסיפור של פולארד, אני מלווה אותו 30 שנה. אני ב-1986, כאשר נשלחתי כשליח רשות השידור לארצות הברית, יצא לי לסקר את משפטו של ג'ונתן פולארד, וזו הייתה החשיפה הראשונה שלי לדמות הזאת, לג'ונתן פולארד. לימים, כאשר עברתי לידיעות אחרונות, ב-2004, היה לי רעיון ארוך של קרוב לשלוש שעות עם פולארד. פגשתי אותו בחילאו, בעיירה בשם בטנר בצפון קרוליינה, ו... שוחחתי איתו ארוכות, ולאורך כל השנים אני מלווה את הפרשה הזאת, והחלטתי לפני חודשים אחדים שאני חייב לחזור ולבחון את הסיפור מתחילתו ועד כמעט לסופו, כי אתם יודעים, ב-20 בנובמבר הוא ישוחרר על פי החוק האמריקאי אחרי 30 שנה, לא דקה אחת פחות, וניגשתי לעורך שלי, לרון ירון, ואמרתי, צריך לבדוק את הסיפור הזה מכל זווית אפשרית. פגשתי רבים ממפעיליו הישראלים, פגשתי דמויות שהיו מעורבות, פגשתי ושוחחתי עם חוקריו שבשעתו חקרו אותו, והגעתי למסקנה מאוד מאוד קשה, שבעצם פולארד היה תאב בצע שפעל מתוך רצון לעשות כסף כדי לממן את הסמים שהוא צרח יחד עם אשתו הראשונה.
הוא עבד עבור 4 קהילות של מודיעין, ביניהם טייוואן, דרום אפריקה, סין, וישראל הייתה רק אחת מהלקוחות שלו. אני חושב שבצד הישראלי נעשו טעויות איומות בכל מה שקשור להפעלה שלו, ואת כל הסיפור הזה סיפרתי בגיליון שקדם לגיליון ראש השנה. איך זה יכול להיות שאנחנו בארץ הזאת עושים גיבורים כאלה שהם אף פעם לא היו גיבורים? בארץ הזאת הפכו אותו כאילו אסיר ציון שאנחנו צריכים כולנו עוד רגע ללכת ולעשות מעשה. אכן, מרגע שהימין או חוגים בימין אימצו אותו והפכו אותו מג'ונתן ליונתן וקמו עמותות שהפכו אותו לגיבור גדול. הראשון אגב, אני גם כותב את זה, שמעתי את זה מפיו, יצחק שמיר תמיד נהג לומר, הוא היה מרגל, נתפסת, תשתוק. זה חלק מהעסקה. ומה שכמובן קרה עם פולארד עוד לפני שהוא עשה את כל מה שהוא עשה, המפעיל הראשי שלו, רפי איתן, שהוא חסיד ההפעלה שיש לה כלל אחד, אתה קודם כל משחית את הסוכן. או כמו שאמר לי אחד מגדולי המפעילים של סוכנים, הוא אמר, ביום שהסוכן מסכים לקבל כסף, סימן שהצלחתי. ולכן, כשאתה עוקב אחרי הסיפור הזה, זה גרם לנזקים קשים מאוד ביחסים בין ישראל לארצות הברית. אני באותה תקופה שהוא נעצר הייתי באמריקה, ורבים מחבריי ממוצא יהודי בממשל היו נוהגים, חלק אמרו לי את זה בבית הכנסת, חלק בחוץ, אל תתקשר, בחודשים הבאים אל תתקשר, כי הם הפכו כולם לחשודים. הנה, קרן רוצה, מצביעה כל כך יפה, את מתנהגת ממש יפה, קרן. אני מנסה. לפעמים יוסי מסתובב אליי ואומר לי, את רשאית לדבר. ואני יושבת עם היין ואני מחפשת מתי לדבר, ונראה לי שזה, יש לי שאלה אליך, בהצבעה. אני בתור מישהי שבאמת אני לא מגיעה לקרסוליים פה של אף אחד, נתנו לי הזדמנות לכתוב טור אישי, שלך אולי לקרסול. בטור הקטן, מאוד מצומצם הזה, שבו אני ממש מנסה לא לפגוע ולא לעשות לי אויבים, מתוקף היותי אדם כזה שמפחד לעשות לו אויבים. פחדנית. פחדנית, יש שיגידו. מתוקף היותי פחדנית. מתוקף היותי פחדנית מאוד אפילו. איכשהו תמיד מצליחה אחת לאיזה חודשיים, שלושה, ממש לעצבן מישהו. והחברים שלי מדלדלים, יש דילול אוכלוסייה, אגב טוב ובריא, בקרב החברים שלי. אני אספר לך אחר כך, הצמנתי את איגוד מעצבי העוגות הישראלי, אל תשאלו, באמת, אני עושה לעצמי הרבה הרבה אוהבים. אז אני חושבת, אדם כמוך, אוקיי, שבא וכותב דברים כאלה שהם באמת נוגעים להרבה אנשים במקומות רכים ורגישים, אתה אי פעם הרגשת שאתה עושה לך אויבים שהם מלחיצים אותך, זה מדיר שינה מעיניך? היא שואלת אותך בעצם, שיפר, מאיפה האומץ לעזאזל? מה זה הדבר הזה שאתה כותב בעיתון ואתה לא מפחד ללכת הביתה בחושך? אני זה חושב, אמיתי, הרי אתה יודע. זה מפחיד. אני אצטט את עמיתי וחברי נחום ברנע, שממנו למדתי הרבה, אבל בין יתר הדברים שלמדתי בכתיבה המשותפת שלנו ב-25 השנים האחרונות, הוא תמיד אומר שהחוב היחיד שיש לנו זה החוב כלפי הקוראים שלנו. כלומר, הקשרים החברתיים שלנו מסתיימים ברגע שאנחנו מגיעים למקלדת. אז כמובן שזה מאוד מאוד קל להגיד את זה, וכמובן שאני יכול לעשות כאן סדרה של סטנדאפים, איך הם מגיבים, אלה שאנחנו כותבים עליהם. לי יצא במשך 8 שנים לא לדבר עם אדם שהייתי מאוד קרוב אליו, ושלימים שוב התקרבתי אליו מאוד, אריאל שרון. כאשר ניגשתי לכתוב את הספר על מלחמת לבנון הראשונה, אחרי פרסום הספר לא דיברנו 8 שנים. ורק כדי להדגים את גדולתו של שמנמני, כמו שהיינו קוראים לו, החברים הקרובים, אחרי 8 שנים, כאשר הוא שמע שאחי נפטר, הוא הרים אליי טלפון, ניחם אותי בטלפון, ואמר, מספיק עם הברוגז. ואכן מאז, כשקמתי מהשבעה, ישבנו במשך שעות אחדות, ליבנו את
את הדברים ולא הפסקנו לדבר. אבל אין ספק שלאורך השנים אתה מייצר הרבה מאוד אנשים שהם נפגעים ממך. היחידים שיש להם אור עבה, אני אגלה את זה כאן כי אין כאן עיתונאים, בסביבה, אחד הבודדים שהוא פשוט לא מסוגל להיפגע, קוראים לו אהוד ברק. אתה יכול לכתוב על האמא שלו, אתה יכול. הוא ימשיך לחייך. אוקיי, אז נכתוב על אהוד ברק. אגב, איתן, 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 אני רוצה לשאול אותך שאלה, רק שנייה. אני רק רוצה לסיים. לא, על העניין שסיפר על פולארד, אני מניח שכולכם יודעים, או רובכם יודעים, ששירתתי גם בממשלה, בדיוק בתקופה שפולארד נתפס, וקראתי כמובן בעיון רב את מה שעמיתי שמעון שיפר כתב, ואני אומר לכם, אני חתום על 200 מסמכים שלא אגלה, אבל את הסיפור על פולארד עדיין לא נחשף כולו, בהחלט לא, ואני מחכה ליום שהוא יראה אור, את אור העולם. אני לא אכתוב מילה אחת לפני שהוא יצא לחופשי, וגם אז אני חושב אני אסבך אותו קשות. אתם צריכים להבין מה הייתה מערכת היחסים בין שמעון שיפר לאריאל שרון. זה דבר מאוד מעניין. אני הייתי הנספח שמגיע עם שיפר בתור הנהג שלו לפגישות עם שרון. אני הייתי תמיד מופתע מכמה דברים אצל שרון, אבל אחד הדברים, הוא היה מתחיל תמיד, הוא היה קורא מהמחברת, איזה סוג שהצהרה שהוא מאוד רצה שתראה אור בעיתון. אחרי שהוא היה מסיים את ההצהרה הזאת, מתוך המחברת, שיפר היה אומר, יאללה, תביא, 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 תביא. אני הסתכלתי תמיד על שיפר בתדהמה. שרון לא הסתכל עליו בתדהמה, הוא הביא. והקוראים יצאו נזכרים ממה שהוא הביא. היה ביניהם במערכת יחסים מאוד מעניינת, שהייתה גם קשורה כמובן לאוכל, משום ש... משהו ששרון הביא באינפורמציה, הוא הביא הרבה יותר באוכל. חוץ מזה, לילי הייתה הונגריה. כן. עם לילי אני אגב הקפדתי לדבר רק הונגרי. כן. אבל, אבל פרק האוכל עם שרון זה עוד יהיה פעם פרק בממואר שלנו. אנחנו היינו מגיעים אליו... או בממואר שלו, כן. ביום רביעי בלילה היינו מגיעים אליו לקראת כתיבה לשישי, ושם הוא כמובן, באחת הפגישות הוא סימן את המשפט שכבר... סיפרנו עליו, תמיד היה אומר לנו בסוף הפגישה, תראו, הלילה אנחנו צוחקים, כן, וביום שישי אני בוכה. כשאני קורא אתכם אז אני בוכה, כן, אבל הדבר שהכי עינג אותו, זה כשהיינו באים אליו ביום רביעי בערב, והוא תמיד היה מכין לנו הפתעה באוכל. אז ערב אחד באנו ואמר, היום הכנתי לכם משהו מיוחד. הכנתי לכם לוף. ואז המבשלת הייתה נכנסת. מנהל הבית. או מנהל הבית במקרה ההוא. היה נכנס עם מגש הלוף, והוא אומר, תאכלו, תאכלו. הוא היה ככה שם את המפית הלבנה כאן על ה... מהצוואר למטה, והיה לוקח חתיכת לוף, ליד זה עגבנייה, בצל, ובתוך שלוש דקות גומר את כל השורה הזאת. מדובר, תבינו, בלבנה ארוכה, זה לא לוף, זה הרי בלוף. זה קורן ביף שהגיע מאנגליה. ובסוף הלילה... וזה הגיע במין מלבנים מאוד ארוכים. מין ארגזים כאלה, ונו, אוקיי. ובסוף הלילה הוא היה מתקשר אליי ואומר לי, ראית את הילד הזה מפתח תקווה, בורשטיין, כי הוא שמע שברנע נולד בפתח תקווה. ראית איך שהוא הסתכל עליי על הכמויות שאכלתי? כן, אחרי? שמעון שיפר. Thank you.
הזאת אני חולפת, רגע חושפת ושנייה אחר כך שוב נשטפת אל השגרה, הזמן יהיה קצר, אז אני חוטפת כמה שרק אפשר וטוב לי. כזאת אני יוצאת, רגע נשברת ושנייה אחר כך משחררת, כבר לא הייתה לי הגנה, והנה מסתמן בי כוח לכעוס עליי הרבה אבל בסוף לסלוח. שלפו עליי מילים, לימדו אותי מה זה באמת כאב, עכשיו שקט, עכשיו התאכל לב וטוב לי. מישהו אמר כל השירים אותו דבר, סוגדים לאהבה ולא מדברים על כל השאר, והנה מסתמן בי כוח שהוא אחת ריקה, סיכוי נוסף לפתוח, גם השקיעה הקנח ותשוב לזרוח, כשירד בפול על הרחוב אני אהיה לי גג לשמור אותי קרוב, בחורף מתרחב ברחובות צרים אני אהיה לי אש מאנשים קרים. הרבה מילים אמרתי אבל התכוונתי למעט, נראה שאהבה אוהבת לחנוק אותי בבת אחת, אני בחופש יש לי אותי לאט וטוב לי, והילדות חולפת לי מלטפת את הראש מהמציאות שחושפת ציפורניים לתלוש, והנה מסתמן בי כוח לזכור אותך הרבה אבל בסוף לשכוח, כי לא בכה החום אלא בשוב לברוח, כשירד מפול על הרחוב אני אהיה לי גג לשמור אותי קרוב, בחורף מתרחב ברחובות צרים אני אהיה לי אש מאנשים קרים, כשירד מפול על הרחוב אני אהיה לי גג לשמור אותי קרוב, בחורף מתרחב ברחובות צרים אני אהיה לי אש מאנשים קרים, כשירד מפול אני אהיה לי גג לשמור אותי קרוב, בחורף מתרחב ברחובות צרים אני אהיה לי אש, כי כזאת אני חולפת, רגע חושפת ושנייה אחר כך שוב נשטפת אל השגרה, זמן יהיה קצר, אז אני חוטפת כמה שרק אפשר וטוב לי, טוב לי, טוב לי, טוב לי, טוב. אני אהיה לי אש מאנשים קרים, אש מאנשים קרים שמחביאים עמוק וכמה הם שקופים, אשמור עליי מבטים טרופים מכל פינה חדה מכל חיוך סתמי, אני אהיה לי בית לעצמי, מלחשה קנאה מיום כבד רודף שינה, ממלחמות שמקפיאות לי את הלב שהתקשה מרוב שהוא אוהב, מדוחק הכבישים מפני אדם טיפשים, שכבה אחר שכבה לכאוב ולפרק, אני אהיה לי שיר מפחד משתק. כי כזאת אני חולפת, רגע חושפת ושנייה אחר כך שוב נשטפת אל השגרה, הזמן יהיה קצר, אז אני חוטפת כמה שרק אפשר וטוב לי.